שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה החברתית. אני שמחה להגיש את המבזק השני של הטלוויזיה החברתית, המבזק שמבקר את האופן שבו התקשורת הישראלית מתחזקת את הסדר החברתי הקיים. זה לא חדש שהתקשורת הישראלית היא שחקן ראשי ביצירת חברה שמשועבדת לכלכלה ולהון. אופן הסיקור, סדרה עדיפויות ובחירה מה להבליט ומה לטשטש מחזקים את הגישה שבה החברתי והאזרחי מוכפפים לביטחון ולכלכלה. באמצעות המבזק הזה נאיר באור ביקורתי את הידיעות והכתבות, בין התקשורת משתפת פעולה עם ההגמוניה, במודע או שלא במודע, לתחזוק הסדר החברתי הקיים. עד כאן ההקדמה, ונתחיל עם תוכנית הריאליטי המטבח, המשודרת בערוץ 2. תוכנית המטבח משקפת מערכת יחסים בין שף לטבחים, או אם תרצו, בין מנהל לעובדים. בתוכנית מראים איך השף מתעמר ומשפיל את הטבחים המשתתפים במשחק, משחק המכונה ריאליטי, קרי מציאות. תוכניות הריאליטי פורצות אל המרקע בתחומים שהיו עד לא מזמן תמימים, שירה, מחול, בישול וכדומה. ז'אנר של תוכניות הריאליטי מנסה להעביר את המסר לצופה שאין מדובר במשחק של שחקנים שפועלים על פי תסריט, אלא כאן זו המציאות. מציאות שמוצגת על ידי אנשים אמיתיים, כמוני וכמוך, לא שחקנים, כאן זה החיים על אמת. תוכניות טלוויזיה מטבען מגדירות את סולם הערכים, אליו ציבור הצופים רוצה לשאוף על אחת כמה וכמה כאשר מספרים לנו שזו המציאות. ומהם אותם ערכים שהתוכניות הללו מקדמות? אינדיבידואליזם, אגואיזם והגעה להישגים באמצעות תכסיסים וקנוניות. ובתוכנית המטבח, האדרת המנהל הנובעת מהשפלת הכפופים לו. ניתן להניח שבתוכנית המטבח צופים טבחים רבים, מנהלי מסעדות וגם שפים. במידה ומנהלי המסעדות והשפים לא השפילו עד כה את הצוות הזוטר, ייתכן וכעת נדמה להם שהם לא פועלים כמו המציאות שמלמדת הטלוויזיה. סביר להניח שמעטה בזכות המטבח נשמע על דיכוי והשפלה במטבחי המסעדות, כי הרי זו המציאות. נסיים בהצעה. אם התוכניות הטלוויזיה שיש בהן אירוטיקה מעבירים בדרך כלל לשעות המאוחרות כדי שילדים לא יצפו בהן, אולי בהקבלה יעבירו את תוכנית המטבח לשעות הצהריים, שעות בהן השפים בעבודה ולא צופים בטלוויזיה. כך הם יישארו במציאות המדומה, הווירטואלית, והנוהגים בעובדים ברגישות, בכבוד ובנועם, שלא כמו בריאליטי. נעבור לוויינט, שבשבועות האחרונים מציג לנו טבלאות של רשתות מזון, וניתן לקנות סל מוצרים לשבת או לחג במחיר הכי זול. לוויינט נדמה כנראה שהם עושים שירות לציבור וממחזרים את הכתבה, או ליתר דיוק את החומר השיווקי, שבוע אחר שבוע, בהנחה שאת הציבור מעניין לרכוש רק היכן שהכי זול. ברור לכל שכאשר תאגידים מוזילים מחירים, הם זוכים לפרסום, ובכך מגדילים את כמות הקונים, ובדרך זו גם את הרווחים. אין ספק שהרשת מרוויחה גם מרכישת המוצרים הנוספים במחיר הרגיל שלהם, שאינם כלולים בסל הבסיסי של הקניות. ברור גם שהורדת המחירים של הרשתות שוחקת את המקולות השכונתיות ופוגעות בפרנסתו של בעל המקולת ומשפחתו. עולה חשד שרשתות רבות מעסיקות עובדי קבלן בשכר מינימום או פחות מזה, ושעד לא מזמן היה צריך לצאת למאבק ציבורי כדי לאפשר לקופאיות לשבת. אז האם אנחנו רוצים באמת לקנות רק איכן שהכי זול? האם וויינט חושב שרק זול מעניין את הציבור? ומה עם ערכים אחרים חשובים לא פחות? אז זהו, כאשר רשתות המזון מעסיקות עובדי קבלן המשתכרים שכר זעום, קל להן לרשתות להשפיע על אותו ציבור, לרכוש אצלהן, ובכך הן מרוויחות פעמיים. פעם אחת כוח עבודה זול, ופעם שנייה צרכנים קנויים, שנאלצים לוותר על ערכים אחרים מכיוון שהם לא גומרים את החודש. ומי השותף של הסדר החברתי הזה אם לא התקשורת, שנהנית מכספי התאגידים ומרייטינג של הציבור הקורא שוב ושוב את טבלאות השוואת המחירים של הרשתות. מריב עסקים אף הגדיל לעשות ויצא למכרז עסקים עושים סדר מי יציע את הסל הכי זול לפסח. מעריב מציע לרשתות להתמודד במכרז בניהולו, כאשר המדד לזכייה הוא המחיר הזול ביותר. שוב, האם המחיר הזול הוא המדד היחידי? לא מזמן שמענו את הביקורת הציבורית והמשפטית אל מכרזי הממשלה, מכיוון שהקריטריון הבלעדי לזכייה באספקת השירותים היה המחיר הזול ביותר.
קריטריון זה אילץ את הקבלנים לפגוע בתנאי העסקה של העובדים. כלומר, שכר נמוך משכר המינימום, אי תשלום דמי הבראה, אי תשלום נסיעות, וכל זאת על מנת לעמוד בתנאי המכרז. דוגמה למדדים שיכול היה מעריב לשלב במכרז סל הקניות לחג הם איכות המוצרים, ייצורם בישראל בתנאי העסקה הוגנים, מוצרים שלא עברו הנדסה גנטית, חנויות שאינן מעסיקות עובדי קבלן וכדומה. זהו, אנו מסיימים את המבזק ומקווים שתהיו עמנו גם בפעם הבאה. תוכלו להגיב על המבזק בתחתית העמוד, לכתוב אלינו באמצעות טופס המשוב ולהציע רעיונות נוספים לאייטמים.